הקומיים הגדולים במדינה, מוני מושונוב ואבי קושניר. כתבנו שלומי סוקר היה איתם בחזרות. לכבוד הסילבסטר, אנסמבל ציפורלה מארח במופע עקיצה טבעית את מוני מושונוב ואבי קושניר. יו, הזנאי, דילי ויקה כמו זאפק. כל מי שעורך בציפורלה עובר מסע, זה לא פשוט. אתה נכנס ואתה נהיה גם איזה ציפורלה כזה, ומה שחשוב זה שאנחנו מקבלים בסוף את הטישרטים המדהימים. אני לא מדבר על כסף. לא מדבר על כסף עכשיו, מה קשור בכסף? אנחנו מקבלים חולצות, אני לא יודע אם נגיד את זה ליד מוני, אני מקבל גם לילדים. באמת? אנחנו עושים באופן עקרוני כל מיני קטעים ביחד עם כל הציפורלה. השתלבנו בתוך הקטעים שלהם וגם קטעים שלהם, ובעצם אנחנו עושים מה שהם אומרים לנו. בינתיים, כן. בינתיים, עד שנריב. או עד שתקלו בחולצה ומדיעה קצת פחות. או עד החולצה, ואחרי החולצה אני מכיר אותה. מושונוב וקושניר הולכים יחד דרך ארוכה עוד מימי זהו זה, ותמיד שמחים להיפגש שוב על הבמה. כתבתם פעולה פעם ופעמיים בחייכם, התגעגעתם קצת אחד לשני? גמרנו עכשיו רצוף, שתי הצגות ביחד, שאחד מהם מוני ביים גם. מוני זה בן אדם להתגעגע עליו כשאתה איתו, לא שאתה לא רואה אותו. Thank you. עכשיו אתה צריך להגיד אותו דבר להגיד? פלוס מינוס, שלא יצא שאתה מחכה אותי. מתגעגע, קושניר מתגעגע אליי. קושניר, הוא אחד, תדעו. אנסמבל ציפורלה מורכב מחבורת שחקנים צעירים בוגרי ניסן נתיב. מושונוב וקושניר מוכיחים שלמרות הפרשי הגילאים הם משתלבים יפה. שניכם שחקני טלוויזיה, תיאטרון, קולנוע, ותיקים ומוערכים. כדורסל. כדורעף. משחקים באייפון. איך היה המפגש עם השחקנים הצעירים? קודם כל, בואו נזים את השמועה הזאת, הם לא כל כך צעירים. הם היו צעירים, עכשיו הם פחות צעירים ממה שהם היו לפני כמה שנים. סתם, זה כיף גדול, זה חזרה לשורשים של העבודה של השחקן בתיאטרון, ממש ככה. דווקא משתחווים, אז הם גרועים. עוד הציפורלה? כן, חשבון. שכר המופע. האנסמבל כבר אירח בעבר כוכבים גדולים כמו קרן מור, צביקה הדר ומשה איבגי. כמוהם גם קושניר ומושונוב החליטו להצטרף אחרי שראו את המופע ונדלקו. זה סוג של להכניס מישהו למיטה שלכם. זה תמיד. אז איך באמת קושניר ומושונוב במיטה? תשמע. אוקיי. מאוד דומיננטי. זה הזמן לחשוף שפעם ניסינו להגיע לסילבסטר סטלון. רצינו לארח אותו בסילבסטר, רצינו רק לצלם אותו עם הציפור, מוריד את הציפור ואומר כאילו שהוא בעצם הציפור וסילבסטר שמח. ובסוף זה נפל. וכך יוצא שבסילבסטר הזה יבלו קושניר ומושונוב את ערב השנה החדשה ביחד, הם דווקא מרוצים מהסידור. אני מתנשק איתו כל שנה. כל שנה אנחנו מתנשקים ב-12 בלילה. ברבע ל-12, כי אני מתנשק עם עוד יש לי קו. לא, יש לי 15 איש. אחת הדרישות שלנו, היחידות בעצם מציפורלה, שברבע ל-12 לא נהיה על הבמה, נהיה פנויים. כן, אנחנו. חוץ מזה הכל פתוח. תודה.